טוב, נתמיד, ננסה. אז היום נעשה תפילה למד אלף מהספר תקטות תפילות של הרמח"ל, ואחר כך ננסה להוציא כמה נוסחאות מיוחדות שהוא שם בפנים והסתיר בפנים. אל אחד יחיד ומיוחד, הרי פרנסת כל העולמות בידך. בשני יהודים שנאמר בהם פותח את ידך, את ידך, ומזביע לכל חי רצון. ואלה שני יהודים שמתקשרים בישראל בשני משיחים, בבב אותיות שישה אותות, יוד ובדלת, יוד ובדלת. אותיות נשארות באמצע, וזה אות אמת, אות אמת לחבר, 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 לחבר אותם, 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 שנאמר בהם והיו לאחדים ביחדך. מיד וירד מים עד ים, ומן ההר עד אפסי ארץ. וזה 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 הרקיע שבו, וזה הרקיע שבו, והמשכילים יזהירו, והמשכילים יזהירו, יזהירו, כזוהר, כזוהקיע. והמשכילים יזהירו, יזהירו כזוהקיע. להיזהר, להיזהר, להיזהר בתוך כל ישראל, בכיווי שלהם שממשיך אף זאת למקומה. וזה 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 וזה, ואבריח התיכון. ישראל בכיווי שלהם שממשיך באף זאת למקומה,
וזה ואבריח התיכון מבריח מן הקצה אל הקצה מן הקצה מן הקצה אל הקצה מן הקצה אל הקצה לישועתך קיוויתי אדוני לישועתך אדוני קיוויתי קיוויתי אדוני לישועתך קיוויתי לישועתך אדוני אדוני לישועתך קיוויתי אדוני קיוויתי לישועתך לישועתך קיוויתי אדוני אמתיה אטמאל מאטיה מתאל תמיה תמאל אמתאל אטמאיה מאתאל מתאיה תמאל תמאיה יובדה ויובדה יובדה ויודבה יובדה ודה ודה יו יובדה ויודה יודה ועדה יובה יובה דוודה ויו יובה דווה יובה דו יודה ועבה יובה דו יודה ו ודה יובה יודה ו יודה ו ודה יו יודה ו ויודה יודה ו דיובה יודה יודה ו דויו ודיובה יובדה ודיובה יודה ו יודה יו ודה יו ודה יו
ודאיוב ויודע, ודאיוב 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 ודאיוב. Baruch Le'Elyon.
אל אחד, יחיד ומיוחד. אל אחד, יחיד ומיוחד. Voilà, j'espère que ça donnera du tonus un petit peu d'écouter ces chants un peu extatiques et de méditation, et que ça aidera certains à essayer de retrouver le chemin vers les techniques anciennes, plus que ils l'ont trouvé dans certaines techniques trop modernes. Voilà. Je vais simplement aussi faire une prière pour la Hava, la Hadout, etc. אני דיברתי בצרפתית, עכשיו אני חוזר בעברית. אני מקווה שהתפילות בקשות האלו ושירים שיפתחו את השערים של הנבואה ושערים של רצון וציפיות להגיע לרמה שעם ישראל הייתה בזמן עתיק יותר, ושיתקן את דרכו ויחזור למסורת השלמה וכל הדברים הפנינות והיהלומים וההרמונים של אור ושל זהב רוחני שיש במסורת התורה. Voilà, donc אני רוצה עכשיו להגיד תפילה שהיא בקשה לחסדים שהם עבור אהבה ואחדות בכל העם. בכוח השמונה עשרה מלאכים השולטים במחנה השבעי של אבא יהודיה, בספירות החסד שמרקיע ערבות של וילון שמיים שהוא מלכות עולם העשייה הכללי, אבא יהודיה. כאן הוא אורל דלק יואל סחר יואל אדר קיה נחלייל איוסתרינו גילייל תמי בבעל סמחיה רבעה יואל קלמיאל שמי יהודיה מהריאל דומיאל ביורק וסייה זקו עננויה קנו יואל פסת לנו יא בשם אל עליון ובשם אל ומאחים ובזכות השמות הקדושים האלו למד הלבב, למד בבב, למד למד ה' הלב המם נון נון א' עין למד מם א' כ' א' ח' בדבר ובשם ה' יוטט
ובעזרת המלאכים של נוגה ולבנה ממונים מלאכן חסד ואהבה ואחדות, והמחרים המשרתים שלהם הם ענאל, חניאל, חזיאל, פרסצה שתה, עניאל, ענאל, עניאל, בועל, לבביה, לוביה, עומאל, עומאיה, מיהל, והויה, והואל, חנניאל, מלכיאל, ואחד דיאל, שמה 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 ישראל, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ובזכות המזמור למדלף למנציח מזמור לדוד, עדנה אדוני תשכחני נצח, אדנה תסיר את פניך ממני עד ענה. עשית עצות בנפשי, יגון בלבבי, יגון בלבבי יומם, עד ענה ירום אויבי עליי. הביטה, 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 וענני אדוני אלוהי, אירא עיני פן ישן המוות, פן יום האויבי יקלתי, צרי יגילו כי ימות, ואני בחסדך, בחסדך, ואני בחסדך בטחתי, יגל לבבי, יגל ליבי בישועתך, אשירה, אשירה, אשירה לאדוני, כי גמל עליי, אשירה לאדוני, כי גמל עליי. שבזכות התפילות האלו כל עם ישראל וכל האנשים הטובים שיש בעולם יקבלו ברכות מכל המלאכים והשמות מקוונים וגם נאמרים בתפילה הזאת. כל טוב, וכשהשם ישים שלום בינינו ואחדות בכל עם ישראל, אמן כן יהי רצון, אמן כן יהי רצון, אמן כן יהי רצון.